שלום, אני רוצה בבקשה להזכיר סרט וידאו. בבקשה. את יכולה לעזור לי למצוא? בטח, איזה סרט אתה רוצה? קצת לא נעים לי. מה לא נעים? כאילו, לא נעים לי להגיד את זה. למה? תגיד. זה סרט סקס? מדף אחרון, ימינה. אוקיי, תודה. תגידי, איך אני מוצא אותו שם בדיוק? כאילו, זה מסודר לכם לפי קטגוריות או מה? קטגוריות? קטגוריות הומואים, טרנס, ביזאר. אני לא חושבת. לא, זה נורא קשה למצוא ככה. מצטערת. ואם אני רוצה סרט ספציפי? אז אני מוצאת לך אותו על המחשב. אוקיי, תודה. תגידי, אז את יכולה למצוא לי משהו על המחשב? בבקשה, אני פשוט אין לי כוח לחפש עכשיו בכל המדף, זה ייקח לי שעה. אוקיי. כן, מה השם? של הסרט? שם של הסרט. רגע, תני לי להיזכר. כוס? כוס? משהו עם כוס? כוס פתוח? לבדוק כוס פתוח? תנסי כוס, מה יש לך בכוס? מה, המילה כוס? כן. תנסי לראות מה יש לך שם. אוקיי. יש לי כוס גדול מאוד, כוס הפלאים של סינדי, הקוסם מארץ כוס, תיכנס לי לכוס. תיכנס לי לכוס פעם שנייה, תיכנס לי לכוס ולתחת, הכוס שלי הוא הכוס שלך, ללקק את הכוס שלי רטוב, רוצה אותך בכוס שלי, כוס. סליחה, מה היה האחרון? כוס. זהו? זה כל מה שיש לך בכוס? מוזר, לא? מוזר שיש כל כך מעט, לא? אוקיי, תודה.